שוב אנחנו נפגשים במקום הקדוש הזה, כאן בבית כנסת תפארת ירושלים לעדת היזדים בשכונת הבוחרים, וכמדי שבוע אנחנו מתעסקים בכל מיני סוגיות מעניינות שיש להם קצת פנים בקבלה. לאחרונה התעסקנו בהרבה סוגיות בחושן משפט, והיום אני רוצה להתעסק בסוגיה באבן העזר. אז לפני איזה שנתיים או שלוש או ארבע, אני לא זוכר כבר, אני שכחתי את המניין, עשינו מין סמינר איך להוריד נשמות קדושות לילדים. וכתבתי על זה חיבור שלם, נקרא מרכבות קודש, ושם הבאנו שלושה מרכבות, שלוש מרכבות, שהם מרכבה וו, זין, חט מספר מעשה מרכבה שלי, בחלק הראשון של הספר, פשוט הוצאנו אותם, שלפנו אותם עם פנצטה, והוצאנו אותם כחטיבה בפני עצמה, וברוך השם הרבה אנשים הולכים לפי הספר הזה, ואני שמח מאוד לראות שמלא הארץ דעה את השם כמיים לים יחסים, ואנשים רוצים ילדים קדושים, ילדים תאורים, ילדים ירא שמיים, עבדי השם, זרע ברך השם, ועושים את הדברים שכתובים שם, גם שהם בכלל לא קלים ולא פשוטים, ובפרט שהמדריכי חתנים היום מזלזלים באופן נחרץ, אז זה מותר לפי ההלכה, לפי ההלכה, ולא תמיד מה שלפי ההלכה הוא גם לפי הקבלה, ולא אמרתי שיש איסורים, וכבר כתבתי בהקדמה לספר שלי שם, שאפשר לתפוס אותי בהרבה דברים שכתבתי שם, ולהגיד שלפי ההלכה זה מותר. ברור שזה מותר, לא כתבתי הלכות, כתבתי הנהגות בקבלה, ולא הבאתי אותם ממוחי הקודח, ולא מליבי ולא מכיסי. את כולם הבאתי מרבותינו המקובלים, אחד אחרי השני, עבודה של שנים, עבודת פרך, של ליקוט וחיתות בדברי רבותינו המקובלים, כדי להוציא דבר מתוקן. אבל כשעברתי על הספר עוד הפעם, ראיתי שחסר שם אחד הדברים העיקריים, הנהגה עיקרית, והיא לא נמצאת בספר, אבל בעזרת השם כשיצא הספר מעשה מרכבה כחטיבה בפני עצמה, שם כבר הוספתי עוד נדבך, והיום אנחנו הולכים להתעסק בנדבך הזה שהוא לא מופיע, לא בתורה שבעל פה, במיני סמינר שעשינו חמישה שיעורים לפני כמה שנים, וכל החמישה שיעורים האלה הודפסו בדיסק מספר 19, איך להוריד נשמות קדושות לילדים. יש את הדברים גם בכל הלשון, אפשר לשמוע אותם. אני ממליץ לזוגות שבפוטנציאל להביא ילדים ורוצים להוריד נשמות קדושות לבנים שלהם, שישמעו את הדברים, אבל בעל כורחנו, דברים שבעל פה הם לא כמו דברים שבכתב, ובכתב הדברים הרבה יותר פורים ואפשר יותר להיפתח, ולכן הרבה מה שהחסרתי בעל פה, כי זו סוגיה נוספת שראיתי אחר כך שהחסרתי אותה, ולכן אנחנו כדרכה של תורה משלימים, ואין בית מדרש ולא חידוש. אז הסוגיה שאנחנו רוצים להוסיף אותה לנושא של השיעורים של משיכת נשמות קדושות לילדים, זה נוסח מהזוהר הקדוש בזוהר פרשת ויקרא בדף י"ט, נוסח שנקרא עטיפה בכתיפה. והנוסח הזה זה נוסח מאוד מעניין ומאוד מרתק. אז כדי להבין את התמצית של הנוסח שצריך להגיד אותו לפני האיחוד, ואם אומרים או לא אומרים, ומה הפלפול ומה הפולמוס, ויש הרבה מה לדבר בסוגיה הזאת, אני מקווה שאנחנו נספיק, יש לי למעלה בערך 25 דפים פה להספיק ביחד איתכם, אני מקווה שאנחנו נספיק, וכל העניין צריך להקדים שרבותינו המקובלים העריכו בחשיבות של קדושה וצניעות במצוות העונה, וכשבן אדם עושה את זה בקדושה ובצניעות, אז הוא מוריד לילדים שלו נשמות קדושות, נשמות צנועות, בדיוק כמו המעשה של ההורים. השעה, הזמן, הייחוד, הכוונה, המחשבה, הכל מחליט, ואני תמיד אומר, זה בדיוק כמו שאדם מכין עוגה. תשים שתי כוסות סוכר, יצא עוגה מתוקה, תשים שתי כוסות חומץ, יצא עוגה חמוצה, ואם מלח, אז עוגה מלוכה. ככה זה עובד בדיוק אותו הדבר. ולא מבעיה באיסורים והזהרות שכרוכים בזה, שחזל הזהירו אותנו עד למאוד. מה זה, איסורים של הריות החמורים ביותר בתורה. זה כמעט כולם בקריטויות, כולם מיטות בידי שמיים, חמור ביותר האיסורים האלה שקשורים לכל העניינים של אבן העזר. אפילו יותר מזה, לא רק באיסורים, אלא אפילו שאין איסור מעיקר ההלכה, הוא רק עניין מכוער, שלפי הפשט הוא מותר, אבל לפי הקבלה הוא עניין מכוער. זאת אומרת, לדוגמה, אם לא יהיה בצניעות, אם לא יהיה בקדושה, אם לא יהיה בעדינות, אם לא יהיה כל הדברים האלה, מיד תזדמן לשם לילי ותיכנס בתוך האוויר של המצווה שהם עושים,
ואל תגידו לי מה זה האוויר של המצווה שהם עושים, כי זה גמרא בברכות בדף ו, והנן, מה כפיין לכיסלא לאוגיה, האוויר שאנחנו נמצאים הוא מלא במזיקים, מלא במלאכי משחית, מלא בחיצונים, רק אין לנו עיניים לראות, וברוך השם שאין לנו עיניים לראות, כי אם היה לנו עיניים לראות לא היינו מסוגלים לחיות. הגמרא מספרת על אביי, על רב ביבי בר אביי, שרצה לראות אותם, עשה איזה פעולה עם השליה, שחורה בת שחורה, ותימה אימה, שתחן אותה, שם לו בעין, ראה אותם להשתגע. ביקשו עליו רחמים חכמים והתרפא. אתם מבינים שכדי להריץ חיים תקינים, הקדוש ברוך הוא מנע מעיני בשר לנו, ומנע מאיתנו שאנחנו לא נראה את המזיקים, אבל הם קיימים. ואם היינו רואים אותם, מה כפנן ככיסיה לאוגיה? מקיפים אותנו בית רובע ורובע שאין שם 10,000 מזיקים. המזיקים נמשכים או נדחים? אדם שיש לו מעשים רעים, נדבקים המזיקים והמשחיתים. אדם שיש לו מעשים טובים, אז המזיקים מתחמקים ממנו ובורחים לצדדים ולא יכולים לגעת בו. הזוהר כותב שאם והיה, ותכף אני אביא את הלשונות ואת המרחו ואת הרמז ואת החידה, תכף תראו שזה פולמוס לא פשוט, שאם אדם עושה מעשה הזה של המצווה לא בקדושה, לא בצניעות, אז ממילא זה מגנט למשוך לשם מיד את לילי. והיא מגיעה, הגברת לילי, ולמד יוד למד יוטף, ומגיעה לשם. טוב, שתגיע. מי אמר לה לא להגיע? ברוכה הבאה, מה את רוצה עכשיו? מה היא רוצה? כותב הזוהר, היא תיכנס ביחד איתם לחדר, תיכנס ביחד איתם לחדר, וכשתגיע לחדר, היא תיכנס ביחד איתם בין הסדין, ותיקח את הטיפות מהסדין, הטיפות שהתמצאו, מה שהיה, מה שיצא שלא היה צריך לצאת, תיקח את הטיפות, תתעבר בהם, ותוליד משחיתים בדמותו. עכשיו, כשהיא מולידה משחיתים מדמותה, זה אוטומטית נותן לה כוח בילד שעשו באותה ביאה. זה תמצית הדברים, תכף נקרא את הלשונות, אני רק רוצה שתבינו מעין ולעין, כל הסוגיה בגלובלי מגדול. מדובר שהייתה כאן ביאה לא באיסור, מי מדבר על איסור מן דחר שמי, זה רשעי אומות העולם, רשעי ישראל נעשים באיסור, כמו שהערכתי מרכבות קודש, מרכבה זין, גלגל י' ג', ושם הערכתי, אני לא מדבר עכשיו על איסורים, אני מדבר, זה היה עניין לא נקי, לא טהור, לא מזוכח, היה עניין שהוא לא, הוא לא בקדושה, הוא לא בצניעות, הוא לא בכיסוי, העניין כזה, תבוא לילי, תיכנס ביחד איתם, בין הסדינים, תיקח את הטיפות שהתמצאו על הסדין, תתעבר מהם, תלד מזיקים בדמותו של האבא, וכיוון שמאותו טיפות גם נעשו באותה ביאה, באותו מעמד, נעשה גם הילד הזה שהתעברה בו האישה, לכל הטיפות באותו המעמד יש קשר שמייחד את כולם ביחד. ולכן כיוון שלילי לקחה טיפות, היא גם קשורה לטיפות שהילד הזה נעשה מהם. אתם מבינים מה אני אומר? זה הכל קבוצה אחת. אז כיוון שהוא נעשה, חלק מהטיפות נעשה ילד, חלק מהטיפות יצאו ונשארו על הסדין או לבטלה לפני או אחרי, הערכתי בזה פשוט מרכבות הרגמן חלק בסימן המתת, כדאי לכם לראות שמה, אני לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת עכשיו. כיוון שכולם מאותה קבוצה, יש לה חלק וכוח לקחת ולהזיק לילד הזה. אז שתי בעיות יש לנו, בעיה ראשונה, המזיקים שהיא תוליד בדמותו, בעיה שנייה, יהיה לה אחיזה בילד הזה והיא תוכל לעשות לו מה שהיא רוצה. עד כאן הסוגיה בגדול בזוהר פרשת ויקרא דף יוטט. עכשיו מצאנו בזוהר שתי תקנות. שתי תקנות, למנוע אותה לקחת את הטיפות האלה שעל הסדין. שתי תקנות, תקנה ראשונה לפני המצווה, תקנה שנייה אחרי המצווה. ושתי התקנות קשורות בקשר אמיץ, אני אסביר אותם במהלך השיעור יותר, אבל קודם כל נסביר בקצרה מהם התקנות. והזוהר בעצמו מביא את הבעיה, זה הבעיה שהזכרתי, אחד זה המזיקים, שתיים זה האחיזה בילד, והוא מביא לנו איך אנחנו נתמודד עם הבעיות האלה, שתי הבעיות האלה, שתי תקנות, אחד לפני המצווה, אחד אחרי המצווה. לפני המצווה יש נוסח שאדם צריך להגיד ללילי, הוא פשוט מדבר עם לילי. עטיפה בכתיפה, ותכף אני אקרא לכם את כל הנוסח בשלמות, זה הנוסח, זה מה יגיד לפני המצווה, ויש עוד תקנה אחרי המצווה,
זה אחרי שגמר את המצווה, נטל ידיים כמובן, כי אם לא מרן כותב באורח חיים סימן ד' שזה מביא שכחה לבן אדם. אם בן אדם עשה את המצווה ולא נוטל ידיים מיד אחרי המצווה, הוא שוכח תלמודו. וזה חמור, אמרנו שבעה דברים, עדיף אדם ימות ולא יקרה לו, ימות ולא ישכח תלמודו. אז ממילא צריך ליטול ידיים, גמר נטילת ידיים, לוקח מים ומטפטף מסביב למיטה שלו. זה התקנה, ואז עושים לה כאילו מים אחרונים, כמו שעושים לסמך מהם, זה חלק רשע מאלוקים, ראשי תיבות אדם, פרשת שמיני בן איש חי שנה ראשונה, אות יוד, יוד, שהוא מביא את מרן, זה האמת שזה מרן שולחן ערוך סימן קוף פי א' באור החיים, שיש לנו מצווה לעשות מים אחרונים חובה, שם עושים לסמך מהם מים אחרונים חובה. כאן עושים ללילי מים אחרונים חובה, ואכילה וביאה זה אותו הדבר, אכלה אישה ומחתה את פיה ואמרה לו פעלתי כל אבן. אתה רואה שיש אנלוגיה בין אכילה לבין מצוות ביאה, הם קשורים אחת בשנייה, שמה בסוף האכילה עושים מים אחרונים, גם בסוף הביאה עושים מים אחרונים, שמה זה לסמי, פה זה ללילי, שמה עושים מים אחרונים על הידיים, חז"ל אומרים בקופי מסכת חולין על דרך הפשט, מלך סדומית שלא יסמת עיני, חז"ל כבר מביאים בזוהר שזה כנגד היצר הרע, צריך לתת לו מים אחרונים. הערכתי בזה פשוט מרכבות הרגמן חלק א', אור החיים, סימן ו', והבאתי 13 מקורות שאנחנו עושים מים אחרונים לסמך מהם. אם זה בסערות של העגל על התפילין, אם זה בסעיר המשתלח, אם זה בהרבה הזדמנויות, 13 מקורות הבאתי למים אחרונים, והנה יש לנו עכשיו מקור נוסף, זה הזוהר ויקרא דף י"ט, שעושים גם מים אחרונים אחרי המצווה של העונה. אז כאן עושים את זה לסמך מהם, כאן עושים את זה ללי, אחרי המצווה של העונה, זה הרעיון. אז עד כאן בגדול, כדי שתדעו איפה אנחנו אוחזים, ומעכשיו ניכנס קצת יותר להסביר את הלשון של הזוהר, ואז את הפלפול העצום שיש בין רבותינו המקובלים, אם לומר את זה או לא לומר, אם לעשות את זה או לא לעשות, מה הסגולות של זה. אז בואו נפתח, רבותיי, חגורות, לא לשכוח, טיסה 778, קונפיטורה שלנו טסה, כולם לשים חגורות, זוהר ויקרא, בדף י"ט עמוד א', אסבת עליה אי, אני מדלג כי אין לי זמן, אז אני מדלג ישר את הפתרון, את הבעיה, הסברתי לכם מה הבעיה, הבעיה אחת שהיא תוליד מזיקים, שתיים, שיהיה לה אחיזה בילד. אסבת עליה אי, רפואה לדבר הזה, באי שעתה תזדבק ברנש בעיתתה, יכוון ליבה לקדושה דמרה, קודם כל לשם שמיים, לשם ייחוד, הבאתי תפילות בזה, הבאתי כוונות בזה, הבאתי את הכל בספר מרכבות קודש, אני חושב שזה ספר הלכה למעשה מהחשובים שיש, לא בגלל שאני כתבתי אותו, אלא בגלל שהוא באמת, לא ראיתי מישהו שכתב ספר איך למשוך נשמות, כולם כתבו בקדושת הייחוד, בקדושת, בצניעות, אבל לא איך דרך למשוך נשמה קדושה, וזה מה שבאמת החידוש בכל הספר הזה, ולאמא אחי, אחרי שהוא מכוון לשם שמיים, יאמר ככה, עטיפה בכתיפה הזדמנת, עטיפה בכתיפה, כתיפה בארמית זה סדין, עטיפה הזאת היא מי שמתעטפת בסדין, והכוונה ללילי שהיא מתעטפת בסדין, הזדמנת, נכנס לפה גם כן ביחד איתנו, 3 in 1 bed, אז שלושתנו, עטיפה בכתיפה דרך אגב, גימטריה נחש, זה, למה היא נקראת נחש, אז ממלא זה רמז אליה, תראה איזה יופי יצא, עטיפה בכתיפה גימטרי הנחש עם אותיות גימל, אותיות והכולל, יצא לך נחש. שרי, שרי, תתירי, תתירי, יעני, תצאים, נקשרת בתוך הסדין, צאי מהסדין, צאי מהקשר שלך. הדמשק יהיה לזה הרשמה במקום מבאר, למה פעמיים שרי, שרי, למה פעמיים? כי לפעמים לילי מזדמנת עם השפחה דילה. לילי היא הגברת, יש לה שפחה שהולכת נושאת כליה, היא ביחד איתה, ולכן אומר שרי שרי, גם את הגברת, גם את השפחה, שתיכם תצאו מהסדין. בפרי עץ חיים, מרחו כותב בפרק י"א, למה אמר פעמיים שרי שרי, ציצי, חד להבריח קליפות קשות, אידך להבריח קליפת נוגה. נו, במגלה עמוקות פרשת ניצבים ראיתי שהוא תירץ למה פעמיים שרי שרי, חד שרי לקבל מעשה, אידך שרי לקבל מחשבה, אל תיכנסי לי במחשבה, אל תיכנסי לי במעשה, בשתי המקומות תצאי מפה לגמרי. לא טאול ולא טנפוק, אל תיכנסי ואל תצאי, או אל תוציאי, טנפוק, תוציאי.
אל תיכנסי לסדין ואל תוציא את הטיפות מהסדין. ויש מי שאומר, אל תכניסי את הזרע, את הטיפות זרע, לתוך המעיים שלך, לתוך הרחם שלך להתעבר, ואל תוציא משם מזיקים. לטיעול ולטנפוק. זה הטעם. כך מבאר דמשק אליעזר. לדידך, הם לא שלך, הם של הקדושה. לבעדבך, הם לא בגורל שלך, אפילו לא לשעה. טובי, טובי, תשובי, תשובי לנוקבת את יומה רבה, שובי מרצונך, שובי ממעשייך, ופרי עץ חיים אמר, למה טובי טובי? טובי אחד לסמי, טובי אחד ללילי, ואני לא מבין מה קשור סמי, מי דיבר עליו? כל המפרשים דיברו שמדובר על לילי, היא נכנסת, היא מתעברת, היא מולידה, מי מדבר על סמי? סמי אמרנו זה אחרי ברכת המזון, עושים לו לפני ברכת המזון המים האחרונים, מה קשור סמי? לא יודע, ולא ראיתי גם מי שעמד על זה, אבל בפרי עץ חיים שער, פרק י' א', כותב מערכו, טובי, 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 את, טוב, סמי ילך, טוב צריך להבין את זה, ימה התרגשת, הרמק מבאר, ימה התרגשת, זאת היא הבינה, היא נקראת הים העליון, היא מתעוררת עלייך, בדיניה לרוצץ מוכך, גלגלו אילך קרן, הדינים של הבינה קוראים לך, אז דרבלק תיזהרי, צימי פה, בחולקה קדישך דינה, אני אוחז בחלק הקדוש שזה בשכינה, בקודשת דמלכה מתעטפינה, אני ואשתי עכשיו עוטפים את הראש שלנו בחלק, בחלק של הקדושה, כמו ש... כמו שיש מצוות שילוח הקן, שאימא יורדת להגן על, על הביצים שלה, אז כאילו עכשיו אנחנו מתעטפים ומסתתרים ממך, עד כאן הנוסח, בקיצור, עד כאן. לא היה נוסח ארוך, קראתי לכם את כל הנוסח. זה צריך לומר לפני המצווה כדי לגרש אותה. למה זה נאמר דווקא בארמית? אז בשו"ת מרכבות תרגמן, חלק א', סימן, יורד היה סימן כ"ו, שם הערכתי הרבה בעניין קדיש למה הוא נאמר בארמית. וביארתי שארמית זה השפה של הקליפות, של המזיקים, הם מבינים ארמית. שו"ת מרכבות תרגמן, חלק ב', סימן י"ט ביורד היה. הערכתי למה עושים מנהג חנוכת הבית, והסברתי שבמנהג חנוכת הבית קוראים ארמית, קוראים זוהר בארמית. שו"ת מרכבות תרגמן בחלק א', שם הערכתי בסימן י"ג ביורד היה לעניין ליל ברית יצחק, שגם אז קוראים בארמית. ותמיד קוראים בארמית, כי ארמית זה השפה של הקליפות, ולכן הנוסח הזה, ככתבו וכלשונו, ככה צריך לומר אותו. אל תתרגם לי את זה לעברית עכשיו ותהיה חכמולוג. זה צריך לאמר בארמית כדי שלילי תבין. אם אתה מדבר עם לילי, לילי מבינה ארמית, היא לא מבינה אנגלית והיא לא מבינה עברית, היא מבינה ארמית, ממילא צריך להגיד את הנוסח הזה בארמית. מרחו עליו השלום, בואו תשמעו את הלשון שלו, עד עכשיו שמעתם הסברים מדידי, תשמעו את הלשון של המרחו, פרי עץ חיים פרק י"א. צריך אתה לדעת שבעת הזיווג, להיות שהוא מעשה בהמה, הוא מעורר התאווה של הזימה, מזדמנת שמה לילי חייבת. לראות את אותו אדם אם הוא מכוון לתאווה וזימה של בהמה, שאז היא נכנסת בתוך הסדין ולוקחת אותם הטיפות המתמצות ועושה מהם שדים ורוחים, ומכוח אותם טיפות היא שולטת בבלד שנתאווה מאותם הטיפות של אותו הזיווג, ותכף שיצא הבלד לאוויר העולם היא מזדמנת לה, הוא חי חבה, היא מחייכת לילד, כלומר יש לה אחיזה בו, זה במילים שלנו. לכן אמר הזוהר, אסבתא לאי בשעתא דמזדא בגברא שליתתא איכא בליבי ליקוד שדמראה למחי עטיפה וקטיפה וכולי, וכל הנוסח שהבאתי הוא מעתיק אותו. וזה הטעם למה בשער הכוונות בדף נ"ו עמוד ב' כותב המרחו שאדם שמתייחד על אשתו, מתייחד עם אשתו חייב לשעות על הבטן אחרי המצווה, כי אם הוא לא ישעה על הבטן יצאו ממנו טיפות לבטלה על הסדין, ואז לילי מתעברת מהם. ושם הבאתי באריכות בחלק ו', כדאי לקרוא את התשובה הזאת, זו תשובה חשובה מאוד, מרכבות תרגמן חלק ו' אבן העזר סימן למתת, ושם כתבתי ג' מקומות שצריך להיזהר, לפני המצווה, אחרי המצווה, וזה לשעות, ושלא כדרכה, והבאתי את זה בזוהר, ושלא כדרכה, שאלה fascinated one, שנשאלתי בחלק זין, באבן העזר סימן כפתת, באדם שאשתו מסכנה בר מינן נכנסה למצב שהיא לא יכולה לקיים איתו מצוות, היא לא יכולה לקיים איתו שום מצווה, והרופא אמר שחצי שנה היא לא יכולה לעשות כלום, והבעל אמר זה ניסיון שהוא לא יכול לעמוד בו, וביקש יותר תרופה, יותר להפוך שולחנו, כן? נקרא לזה ככה. האם מותר בדיעבד, בזה? תראו את כל התשובה שכתבתי, סוף דבר לא התרתי את הדבר הזה בכלל. כדאי לכם לראות את התשובה, תשובה ארוכה, למעלה בערך 10 דפים כתבתי שם, ופלפלתי בכל הלשונות, הבאתי גם את המרחו הזה, כדאי לראות את זה שם. בספר פרי עץ חיים הוא העריך לבאר את כל הנוסח. אני לא אביא לכם את זה, אין לנו זמן וזה גם לא מן העניין. כשיצא הספר, זו תשובה שכתבתי בשו"ת חלק ח', אבן העזר מרכבות תרגמן, בחלק ח', אז אני עובד על חלק ח' עדיין, אבל כשיצא תוכלו לראות את זה.
המרחו כותב שמה ביורים, פלפולים, ראשי תיבות, סופי תיבות, גמטריות, סודות, סופר את כל התיבות, סופר את כל האותיות של כל הלחש הזה. מה אני אגיד לכם? מ-4-5 שורות עשה 5 דפים. כל הביורים על הלחש הזה, ואיך הוא חותם? בואו תשמעו. מועיל הלחש הזה להסיר מחשבות זרות בעת הביאה, כי לפעמים נכנסים כל מיני מחשבות זרות, ותקשיבו טוב מה עוד הוא כותב, תחזיקו חזק. ובזה גורמים שיבוא נשמה לאותו ולד מסיטרה דקדושה, כי הקליפה לא תוכל לגעת בו. וגם דבר זה גורם שרוב הבנים יהיו זכרים. זאת אומרת, סגולה מהמרחו. לא תגידו איזה אחד אחרון כתב את זה. אתה רוצה בנים זכרים? יאללה, תגיד את הנוסח הזה, עטיפה בכתיפה, גם יועיל לך למחשבות זרות, שלא יהיה לך בעת הביאה, גם יועיל לך לזה שלילי לא תיכנס, לא תיקח את הטיפות, לא יהיו משחיתים, לא יבואו למרח את החיים שלך, וגם לא יהיה אחיזה שלילי בבלד, ואת עלית על כולנה, בנים סחרים, בנים סחרים. אז זה הזוהר לא כתב את זה, אבל הארי אומר את זה. רבנו הארי, מה יש לך יותר מזה? תגיד את הנוסח, קרוב לוודאי שיצא בן זכר. אז מי לא יגיד את הנוסח הזה? זה בדיוק חצי דקה להגיד את הנוסח הזה. מה הבעיה? קודם כל, רבותיי, סתם במאמר מוסגר, לא להגיד לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתה, עטיפה בכתיפה. אין, אתה מדבר עכשיו עם הקליפה, לא עם קודשא בריך הוא ושכינתה. אתה מדבר איתה, למה לא עושים לשם יחוד? הנה אנחנו באים לעשות מים אחרונים. למה? כי כל הטעם שעושים לשם יחוד, כדי שאני מייחד את השפע שירד לקדושה, ואז הקליפה לא יכולה לטרוף. זה כל הטעם למה עושים לשם ייחוד. פה אם אתה אומר לשם ייחוד, היא מיד בורחת, היא לא יכולה לסבול קודשא בריך הוא ושכינתה. השם אלוקיו אימו הוא תרועת מלך בו, יש תרועה שהוויה אלוקיו, הוויה מלכות אלוקיו זה, שיש ייחוד ביניהם, תרועת מלך בו, יש תרועה וכל כל המשחיתים בורחים. אתה לא עושה לשם ייחוד פה, אתה ישר קורא עטיפה או כתיפה וכו', מיד אומר את זה, זוכה ש90% הוא לא דיבר באחוזים, אבל הוא אמר שרוב הבנים יהיו סחרים, מי שיגיד את הנוסח הזה. וונדפול או לא וונדפול? מדהים. לא כל כך פשוט, כמובן. מה חשבתם שזהו, שאני אגיד לכם יפה ורבי חנניה ונגמור את הסיפור? בוודאי שלא. אם אתם רואים משהו כל כך מבריק, כל כך נוצץ, כל כך יפה, לא יכול להיות שמישהו אמר, אל תגיד. חייב, נו באמת, זה הרי, זה דרכנו, ככה בקודש, ככה זה עובד. נו, אז מי אמר לו להגיד? אני לא מכחיד את מרן החידה, לא פחות ולא יותר. הרב חידה שם בניצוצי אורות על הזוהר, קיבלנו שלא לומר לחש זה, וכן כתב רבי משה זכותה. זהו, הרג אותנו עכשיו, הרב חידה עם זה. אז אמר, לא, הרב חידה. עכשיו אם הרב חידה היה אומר את זה מדעתו עוד חצי נחמה, אבל הוא כותב לשם הרבי משה זכותה. טוב, למה לא להגיד את זה? לא ביער. מי שיודע ההגעות של המרן החידה על הזוהר, ניצוצי אורות, זה חצי שורה. חצי שורה, מקסימום שורה. לא יותר מזה. טק טק, הגעות קטנות. אז הוא לא מבאר, זה לא עכשיו ברכי יוסף. זה לא עכשיו מחזיק ברכה ובטח לא חיים שאל. זה הגעות על הזוהר בגיליון של עצמו, הוא כתב לעצמו, אחרי זה התפיסו את זה. נו, למה לא? הוא לא כותב. אז אמרתי, בוא נפתח רבי משה זכותה. הלכתי, חיפשתי באגרות הרמז, ומצאתי שמה באגרת י' ב'. זה הלשון של הרמז, גם כן כמה שורות, כמו הראשונים, תשובות קצרות, לא מרח יותר מדי. ואני קורא לכם את הלשון של הרמז. זה ששאלת מלחש עטיפה בכתיפה, אם יש לאומרו, ידוע אליך שבספר הכוונות לא נזכר כלל ועיקר הלחש הזה. ולפי דעתי אין לאומרו, כי דווקא לראשונים נתקן שהיה כוח ביד תורתם ומעשיהם לגרש את פלונית. אבל ענן, יתמה דיתמה, דיינו ללך בתמימות, לא להתגרות בחיצונים, ולכן שב ואל תעשה עדיף. כך כותב הרב משה זכותה הרמז, או הרמז, כל אחד שאיך שהוא מבטא את זה. אז מה הטעם? מה הטעם? אל תתגרה בחיצונים, זה הטעם. אל תתגרה, אין לנו כוח להתגרות בהם, הראשונים, רבנו הארי כתב את זה, הוא אומר שהארי לא כתב את זה, ומכילה, אני בכלל לא מבין מה הוא כותב פה. מה הארי לא כתב את זה? מה הארי לא כתב? עם כל הכבוד, כאפר אני תחת רגלי רבותיי, הרב משה זכותה היה מגדולי המקובלים בדורו באיטליה, הוא לא היה קטיל קני באגמה, הוא היה מגדולי ישראל. הוא כתב בספר הכוונות לא נזכר כלל ועיקר הלחש הזה. אז מה הוא רוצה לומר? מכאן שזה לא נזכר, משמע גם רבנו הארי לא סובר שצריך לומר את זה.
נכון? זה מה שהוא מנסה לומר. אני אומר, אז מה? אם זה ספר הכוונות, זה לא מופיע. אבל זה מופיע בפרי עץ חיים שהקראתי לכם. זה מופיע בליקוטי תורה פרשת בראשית, וזה מופיע בספר תמי המצוות, בקלטה וחזקה שרבנו ארי כן מסכים לומר את זה. והוא לא אמר באף אחד מהמקורות שהזכרתי, שואל תעשה, תפחד, הוא לא אמר דברים כאלה. למה הוא לא אמר? אם זה היה כל כך מביל, הוא היה צריך, להזהיר אותנו. ויותר מזה, כל מקום, וזה כלל אצל הרמ"ז, שהוא מזכיר ספר הכוונות, וזה מוכח בכל הביאור של הרמז על הזוהר. כל מקום שהוא אומר ספר הכוונות, הוא מתכוון לא לשער הכוונות. הוא מתכוון לפרי עץ חיים. אבל בפרי עץ חיים פרק י' זה כן נזכר. אני פתחתי לכם עכשיו, קראתי לכם לפני כמה דקות. אז איך הוא כותב שבפרי עץ חיים, שהוא קורא לו ספר הכוונות, זה לא נזכר פלא עצום. אמרתי, אולי משהו חסר לי פה. אז יצא ספר הזוהר עם ביאור המאור. וכמובן כל ביאור שיש לזוהר אני מיד עטה לטרף ופתחתי שמה וראיתי שהם מביאים את הרמז הזה והם תמאים עליו. הרי זה כן נזכר בפרי עץ חיים ולזה הוא קורא ספר הכוונות, אז איך הרמז כתב שזה לא נזכר ונשארו בצריך עיון? אז באמת שאלה על הרמז, יותר שאלה על מרן החידה. המרן החידה הוא בקי בכל הכתבים של הארי, איך הוא מביא את הרמז בשתיקה ובמקום לסמוך על רבנו הארי בג' מקומות, ועוד הרמז סומך על זה שהארי לא הזכיר את זה, ואני הבאתי ג' מקומות שהוא כן הזכיר, ומה שהרמז אומר זה לא מופיע בפרי עץ חיים, זה כן מופיע בפרי עץ חיים. אז מה הרמז שתק מכל זה, ועוד הרב חידה אחריו הלך בשתיקה רועמת, מה היה כאן? אז אחר כך מצאתי שהרב חידה הוא... וואו, להביא את החמדת ימים בתור איזה סיוע, אבל כבר יש לנו את הרמז ואת החידה שהם היו גדולי ישראל, אז על הדרך נביא גם את החמדת ימים ונצרף אותו, אבל אם זה היה רק החמדת ימים לא הייתי סומך על זה. פרק ת' אות עין ג' בחמדת ימים הוא כותב לעדיה לא לומר את העטיפה וכתיפה, הוא לא מביא את הרמז, אבל מעניין שהוא מביא את כל הלשון. פלא עצום, פלא עצום. הביא את כל הלשון של הרמז וגם לא כתב מהרמז. אז מה, משהו פה לא מסתדר לי. טוב, לא יודע, שאלה. רבותיי, מה נמצא הסיכום? הרמז, החידה, חמדת ימים, נמנעו מהאמירה הזאת, מה טעם של המניעה מבואר ברמז, שזה? התגרות בחיצונים. כאין זה מצאתי לאחד יחיד ומיוחד אריאז מרגליות. אני לא יודע אם אתם בקיאים בכלל בשם הזה. הוא היה אחד אשכנזים בדור דעה לפני דור, כאן בשכונת הבוחרים, רבי ראובן מרגליות, היה גדול, גדול, גדולים בזוהר, משהו מבעיל. אתם תראו ביורים שלו על הזוהר, יש לו ספר נקרא כוחו של רשבי, כוחו דה רשבי. מלא, הזוהר מונח אצלו בכיס, אתה יודע מה זה בעל פט, משהו מבעיל. הוא היה תלמיד של השדה, רבי שאול דווק הכהן. פה בסוף הרחוב הזה, ברחובות הנהר, איפה שמול הדואר, יש שם בית כנסת, שם היה רחובות הנהר של רבי שאול דווק, קראו אותו רחובות הנהר, למה? כי כתוב שאול מרחובות הנהר, ואותו קראו שאול דווק. אז אחד התלמידים הוא היה אשכנזי, והיה קרוב מאוד לרב שאול דווק הכהן, ויש לו ספר נקרא כוחו דה רשבי, ושם בראש הספר הוא מביא מכתב שכתב לו החזון איש. או, אז כבר, יש לזה כבר עוד יותר משקל, זה החזון איש. אם מותר לנדות כוחות החיצונים לשם רפואה. הרי כל מה שיש לבן אדם מחלה, זה כי החיצונים התגברו עליו מהאבונות שלו. צריך לברר לו את הרפח, רופא חול בשר ומפליא לעשות, או רופא חולי עמו ישראל, מקבלים שם הרפח, והביאור הזה של לקבל שם הרפח לא מופיע אפילו פעם אחת בשער הכוונות. זה הכל מספר החזיונות, שם המקור של זה, והרשש שמח על זה והכניס את זה בתוך התפילה שאנחנו מברכים. נו, מה כתב? מה כתב החזון איש לאריאז מרגיליות? מותר לנדות את כוחות הקליפה שהסתלקו מהחולה? מה אתם אומרים? מותר? אז בואו תשמעו, זה הלשון וחזון איש. אנו, אין לנו שום רשות לנדות כוחות החיצונים. אב יכלו לעשות את זה. חלילה לנו להשתמש כוחנו בפה, בתחנונים, טה-טה-טה-טה. אז הוא סברתו שלא לעשות דבר כזה. אני גם הערכתי בשו"ת מרכבות ארגמן כמה חמור להתעסק עם קבלה מעשית. חלק ו' סימן ח' באור החיים, שמה דיברתי על כוס הישועות. אתם זוכרים שעשינו כאן שיעור על קבלה מעשית? והסברתי את מה שמביא מרן החידה עליו השלום. מרן החידה כותב, מדבר קדמות מערכה ח' אות י' ז'. מי שישתמש בקבלה מעשית, זאת אומרת, יעשה
שמות, לחשים, כשפים. כשפים זה לא קבלה מעשית, זה בכלל צד אחר של הקליפה. אני מדבר מהצד של הקדושה. השתמש בשמות הקודש, השתמש בלחשים, זה הכל מהקדושה, כן? מהספרים שהוא מצא. יגיד מילים, יפתח את האוויר, כמו שבפרשת מטות, הנה הפרשה שלנו, כותב הזוהר, שפנחס עלה לאוויר ביחד עם בלק, פתח את האוויר, בלעם, פתח את האוויר, נכנס בפנים, הכל זה קבלה מעשית. מי שיעשה דבר כזה, והשתמש בכוחות האלה שהקדוש ברוך הוא ברא, בזמן הזה, כן, שלנו אסור להשתמש, כי אין לנו אפר פרה אדומה, כותב עליו מרן החידה, מטמא נפשו יענש בגיהנם, בעולם הזה, בעולם הבא. יעני, יחלה, בכל האם, ישתמד הוא, וכל בניו ישתמדו, וימותו כולם בסופו. וואליקי, גמר אותם לגמרי. ככה אומר. עכשיו, לאורך מרוצת הדורות, האם מצינו כאלה שכן השתמשו בקבלה מעשית? בוודאי, אני חושב התופעה הכי מוכרת זה ישו הנוצרי שהשתמש בקבלה מעשית, וגם עליו עשינו תשובה בתשעות חלק ו', וגם עשינו שיעור במקום הקדוש הזה על ישו הנוצרי, שהוא השתמש בקבלה מעשית בשם המפורש שהוא הכניס איתו. יש אומרים השתמש בכשפים שאלה אותם ממצרים, יש אומרים שידע את השם המפורש שבכהן הגדול שאמר בבית המקדש, הרי הוא היה בזמן הבית, והוא חרט על היד שלו ביום הכיפורים את השם המש, וכשיצא מהמקדש הוציא את השם המפורש ביחד איתו. וכמה צרות סבלנו מהנצרות, הכל בגלל אותו אחד שהשתמש בקבלה מעשית. חלק וב, אור החיים סימן אי, מרכבות ארגמן, כדאי לפתוח שם לראות כל הסוגיה על ישו הנוצרי. עשיתי על זה שיעור, אבל הרבה יותר יפה לקרוא את הדברים מבפנים, כי הכנסתי המון דברים שלא הספקתי בשיעור. גם היום יש המון, המון, המון דברים שאני לא מספיק. מקצרים, מקצרים, מה נעשה? ביום השם, קוצרים השם עמכם, בתשובה, הדברים הרבה יותר מפורטים. ומילנו יותר גדול מגדול המקובלים בדורו שחי לפני רבנו הארי, הלא הוא רבי יוסף דילריינה. רבי יוסף דילריינה היה אחד הגדולים שרק להזכיר את השם שלו אתה נרתט. גדול הקבלה בכל אותם דורות לפני רבנו הארי, רבי יוסף דילריינה, והוא והתלמידים שלו השתמשו בקבלה מעשית להביא את המשיח. המעשה הזה הובא בספר שערי קדושה, הוצאת ברזני, עמוד רש ג', ושם מסופר, מה אני אגיד לכם, סיפור אתה לא מאמין, אתה קורא את זה אתה לא מאמין, שהוא היה גדול המקובלים, עד שהקדוש ברוך הוא התעורר עליו, ואליהו הנביא התעורר עליו. מה אני אגיד לכם, כאלה שבחים כתוב עליו כאילו רשבי, כן, להבדיל. ואתה רואה איזה גדול הוא היה, והוא ניסה להביא את המשיח, ועשה שאלת חלום למה לא בא, אמרו להם שעשה מחמם חזק מאוד, ולילי חזקה מאוד, וצריך להכניע אותם. אז הוא החליט עם החמישה תלמידים, ביחד איתו, הם היו חמישה, אז זה ביחד, עוד ארבעה תלמידים והוא, החליטו, אנחנו הולכים להביא את משיח צדקנו. ועשו תעניות שבוע שלם. אחרי שעשו תעניות, ישבו בתעניות, עצבו בסיגופים. אני מקצר לכם long story short, אבל זה סיפור שהוא אולי 40 דפים. ועשה תענית, והזדקח, והתקדש, ובא אליהו הנביא, ואמר לו, מה אתה עושה? אמר לו, אני מנסה להביא את המשיח. אמר לו, עוד לא הגיע השעה, תכף אחזור בך. ולא רצה לחזור בו, והתקדש, ועשה תעניות. ומה אני אגיד לכם? סיפור out of nowhere, ואז עלה למעלה להרי החושך, יצא מהגוף, הוא וארבעת הלימדים שלו, הלכו למעלה להרי החושך, למקום של סמי ולילי, ונכנסו לשם בהתקדשות, בהזדקחות, וראו שתי כלבים שבאים לקראתם, והבינו מיד שזה סמך מן ולילי, והוא הוציא שם המפורש מהכיס שלו, ושם על שתי הכלבים האלה, ופתאום שתי הכלבים האלה נכנעו תחתיו, נכנעו תחתיו, והוא בא ולקח אותם ביחד איתו, רצה לקחת אותם, להוריד אותם לעולם הזה, וברגע שהוא יוריד אותם איתו לעולם הזה, הם התגשמו, ואז התבטלו. וביקש ממנו סמך מהם, תרחם עליי, הוא אומר, מיד איך ששמתי עליו את השם המפורש, השתנה החזות שלו מכלב לבן אדם. ופתאום הוא נהיה בן אדם עדין, ומסכן, ועניב, עם עיניים כאלה שהלב שלך יוצא, הרי זה סמך מהם, הוא יודע איך לעורר את הרחמים. הוא אומר לו, תרחם עליי, תוציא אותי, תן לי לאכול, והוא לא נתן לו. עד שרבי יוסף דילריינה כותב שכל פעם שכבר לא היינו יכולים, כי היינו בתעניות כל כך הרבה, היינו מוציאים לבונה זקה מהכיס ומריחים בה, וזה היה נותן לנו כוח. והוצאתי לבונה זקה והערכתי, ונתן לי כוח להמשיך ללכת עם שתי הכלבים האלה קשורים ביד שלי, ופתאום סמך מהם ביקש ממני, אתה יודע מה, אל תביא לי לאכול, אבל קצת להריח שאני לא ימות בדרך. ולא יכולתי לסרב, נתתי לו להריח, ופתאום הוא התגבר, שבר את השלשלאות, הפך את העולם,
לא תאמינו מה כתוב שם, השתולל עליי וירד למטה הוא, אחד מת, אחד השתמד, אחד השתגע, רבי יוסף דלריינה יצא מהדת לגמרי, ובשמות הקודש היה מביא את המלכה של מלך יוון בלילה, על ידי שמות הקודש, והיה נטמע איתה בלילה, הוא מחזיר אותה על ידי שדים בלילה. מה אני אגיד לכם, השתמד לחלוטין הבחור, עד שקוראים לו כבר רב יוסף טייצק, יש לו מלאך מגיד, והמלאך המגיד קוראים לו, אומר לו, זה, תראה מה קרה לו לרבי יוסף הרשע, כבר קראו אותו רשע, השתמד, התגלגל בכלב שחור אחרי שהוא נפטר. עד כאן הסיפור. עכשיו לכאורה הסיפור הזה, מה זה, מה זה הסיפור הזה? זה אמיתי או לא אמיתי? אם רבנו ארי חתום על זה, והרמק חתום על זה, אני לא בטוח שהם חתומים על כל הפרטים האלה שכתובים שם בסיפור, אבל הם כן חתומים שהסיפור האמיתי שרבי יוסף דלריינה היה ונברא, וממילא כל האחרונים שאחרי רבי יוסף דלריינה מביאים אותו לשמצה, לקלון, להראות מי שמתעסק עם הקליפה ומשביע אותה ומבקש ממנה ומתעסק איתה, יהיה סופו רב אמר. ותראה מה כותב עליו המרחו בשאר הגלגולים, פרק סמכבם, המשתמש בקבלה מעשית סופו יתגלגל בכלב שחור. ורבנו הארי כותב שיום אחד היה בשדה ובא אליו כלב שחור ואומר למרחו, הנה רבי יוסף דלריינה שהשתמד בסוף ימיו, תראה מה קרה לו. אז תראה כמה שזה חמור. אני לא הבנתי למה המלאך אומר לרבי יוסף טייצק, זה רבי יוסף הרשע, תקרא לו יוסף הרשע. למה רבי יוסף הרשע? לא יודע, כנראה יש רבנים שהם רשעים, זה מה שיוצא מכאן, כנראה, לא יודע. גם הרמק, גם הרמק מזכיר אותו לשמצה, פרדס רימונים שער כף א', רבי יוסף דלריינה וכיוצא בו, מחריבים בית אלוהינו, מרבים פרצותינו, וגם המרחו מזכיר אותו בשערי קדושה חלק ג' שער ו', אסור להשתמש בקבלה מעשית, צא ולמד מה קרה לרבי יוסף דלריינה ורבי שלמה מולכו, שבסוף תראה מעלה בגורלם, מאבדים את עולמם. עכשיו רבי שלמה מולכו היה קדוש, הוא לא השתמד. רבי שלמה מולכו היה דמות פלאית בדור האינקוויזיציה, 1490, משהו כזה, והוא היה נולד למשפחת הנוסים, קראו אותו בהתחלה דייגו פירס, זה היה השם שלו, דייגו. ודייגו, הוא ידע שהוא לא מעול, והוא מעל את עצמו, ורדפו אותו הממשל, בסוף הוא מת על קידוש השם, עלה במנטובה על המוקד, ושרפו אותו חי, ועל זה שהוא הלך וחזר ליהדות. אבל על כל פנים, המרחו מזכיר בנשימה אחת את רבי יוסף דלריינה ורבי שלמה מולכו. אבל כמובן לא קרב זה אל זה. זה היה צדיק שמת על קידוש השם, זה רבי שלמה מולכו, וזה היה רשע שהשתמד בסוף ימיו. זה השאלה. הסתפקתי בשוט שלי בחלק בסימן, חלק ג' סימן י"ט, אדם שהשתמד ויצא מהדת והשאיר ספרים שהוא כתב כשהוא היה צדיק, מותר לקרוא בספרים שלו? או השאיר דיסקים, מותר לשמוע את הדיסקים שלו? יש היום כל מיני דברים כאלה, יש דברים כאלה היום, לא רוצה לדבר יותר מדי. כן, כן, יש דברים כאלה, שמוצאים את הרב ההוא, עשה ככה והתעסק עם ההוא, והתעסק עם... אז הוא לא רוצה שלא יעשו לי עכשיו יוטיוב עם פרצוף של הרב ההוא, אני אין לי כוח, אין לי כוח. אבל יש דברים כאלה היום גם, והם הוציאו ספרים ויש להם דיסקים, והכי קטע שהם הכי צועקים לשמור את הברית, והם בעצמם. טוב, על כל פנים רבותיי, השאלה היא, האם מותר לשמוע את הספרים, האם מותר לקרוא את הספרים, לשמוע את הדיסקים, האם מותר או אסור? אם זה כמו רבי יוסף דלריינה, אני שואל, לא כמו רבי שלמה מולכו, רבי שלמה מולכו מת בצורה טרגית כזאת בגלל שהוא השתמש בקבלה מעשית, אבל הוא היה צדיק, אז ברור שמותר ללמוד, מותר ללמוד את הספרים שלו. אני שואל על רבי יוסף דלריינה, אם הוא היה משאיר לנו ספר, היה מותר לנו ללמוד מהספר הזה? הרי סופו שהשתמד, אבל כשהוא כתב את הספר, הוא כתב את הספר שהוא היה צדיק, האם מותר או אסור? הערכתי זה בשוט שלי בחלק ג' בסימן י"ט ביורה דעה, והמסקנה הייתה לאסור, והטעם הוא, למה? הרי הכל תקין, כשר, גלט. למה? אין אומרים שמועה בבית המדרש ממי שיצא עליו שם רע. לא רוצים להרבות לו זכויות. כל שכן אם הוא ישתמד בסוף ימיו, אתה עוד רוצה לעשות לו זכויות אחרי שהוא ישתמד? אבל אם כבר קוראים, אז מחרישים, כי לא נמצא שום דופי בדברים שהוא כתב. אם ימצא דופי, אז ברור שצריך לשרוף את הכל. זה הכל. עכשיו, איך מצאנו בדורות האחרונים שמקובלים כן השתמשו בקמעות? איך מצאנו?
איך מצאנו שהשתמשו בקמאות או בהשבעות? יש סיפור עם הרשע שכתב קמאה ביום שבת. אתם מכירים את הסיפור הזה? מביא את זה הברכי יוסף, אור החיים, סימן שין א', יביע עומר בחלק ח', בסימן למד ז', כותב שם הרב עובדיה לתמוע על כל הסיפור הזה, האם רפואה סגולית דוחה שבת או לא דוחה שבת? הוא מביא את הסיפור עם הרשש. היה איזה מישהי עמדה למות, בלעה שמה מוות. ובאו לרשש, והרשש כתב בשבת קמאה, זה נקרא קמאה של מומחה, ושמו עליה וחייתה. לא קרה לאסון. ואחרי זה הוא ביקש מהרב חידה, למה לא אמרת לי ששבת? אני זה, תכתוב עכשיו תשובה שזה בסדר. תכתוב תשובה. האם זה בסדר או לא בסדר? מה אתם אומרים? אז יש מי שאומר אם זה מומחה או לא מומחה וזה קמאה וזה חילול שבת ממש, סימן שינמם, אסור לכתוב שתי אותיות ביום שבת, זה חמור מאוד. אבל איך הם כתבו קמאות? איך הם כתבו קמאות? אבל השאלה אם פיקוח נפש דוחה שבת ברפואה סגולית, ברפואה סגולית, לא ברפואה רגילה. רפואה רגילה ברור שהוא דוחה שבת, אני מדבר על רפואה סגולית שהיא לא מוכחת מדעית. אז יש בזה פלפולים רבותיי, תפתחו שם את הברכי יוסף. בית לחם יהודה בשער, בחלק בית על, על עץ חיים, שער ממגימל, מה שנוהגים בזמן הזה לכתוב קמאות, זה בלא השבעות. לא השבענו אותם, רק כתבנו קמאות. אין בזה כלום, למה שאינו כי עם העתקת שמות לבד והמעתיק שמות מותר, אין בעיה. יש ספר, יש לי בבית, שישה כרכים, מישהו הביא לי מתנה. תאמינו לי, איך שהביא לי את המתנה, התחלתי לפתוח את הספרים, לא הבנתי כלום, סגרתי אותם עד היום זה במדף, לא השתמשתי בספרים האלה. אבל שישה ספרים שנקראים קדושת יצחק, של הרב יצחק כדורי. הכל קמאות ושמות, ואני מקובל ממי שלמד חברותה איתו, שאמר לי, שהוא אמר הרב כדורי שהוא פחד לכתוב ספר עם קמאות, כל אחד השתמש בזה. אז מה שהוא עשה, הוא בלגן את הכל ואמר, הקמאה הזה זה לסגולה הזאת והדף הזה בכלל שייך לעמוד הזה והדף הזה, ומי שהיה ביחד איתו שם בחבורה יודע, ומי שלא יודע כתב את זה למי שידע. איך ידע? או ברוח קודשו, או אליהו הנביא, או אני יודע מה, תתפעם בו הנשמה, איזה משהו. אבל אתה רואה שאי אפשר לסמוך על הספרים האלה. שמה הוא שאלו אותו, אתה משביע מלאכים? וזה הגבאי שלו שאל אותו, אתה משביע, הרי אסור להתעסק בהשבעות. אמר להם, אני לא משביע מלאכים, אבל אני זקן, ובגלל שאני זקן, הם עושים את רצוני גם בלי שאני אשביע אותם. אז זה היה. זה היה הרב יצחק כדורי, אני זוכר איזה יצא מנחלת יצחק פה ברחוב המקביל, ומה נעשה? מלאכים אסור, להשביע כוחות הקדושה אסור, בעטיפה וכתיפה אנחנו משתמשים בגזרה על לילי, לא מצאת עם מי להתעסק רק עם לילי, הפושעת נאמבר וואן, הגנסטרית שמחפשים אחריה, ואתה עוד הולך ומצווה אותה, אל תיכנסי, כן תקחי, לכי, תבואי, מה אתה מתעסק איתה? זה חמור ביותר. אז זה, אתה רואה, שאפילו בלי השבעה חמור להתעסק איתם. הרמז אומר זה גירוי בחיצונים. הרב כדורי ביקש מהמלאכים ואמר, אני לא משביע אותם, אני רק מבקש מהם. אז אתה יותר מזה כותב. בבית לחם יהודה, רבי יהודה פתאי, עליו השלום יש לו ביור על העץ חיים. שם הוא כותב בהתחלה של שער כף בית. שלא רק השבעות אסור, זה מילתא דפשיטא, ולא רק הכרחות, שאתה מכריח אותה, טובי, צאי, תקחי את הטיפות, אל תקחי את זה, תלכי לנוקבד את תאומה רבה. מה אתה מתעסק איתם? זה כוחות מבעילים שאתה לא רוצה להתעסק איתם. אומר הרב יהודה פתאיה, יותר מזה, אפילו בלי להידבר איתם בכלל, רק ללמוד אודותם, אתה נכנס בתוך הגובה העריות, וספק אם תצא בשלום, רק ללמוד אודותם. אמרתי לכם פה שיש ארבעה שערים בעץ חיים שהם סכנת נפשות. שער ט', שער כף ב', שער למד ו', והכי גרוע מכולם שער ממחת, ששם זה שער הקליפות. כותב על זה רבי יהודה פתאיה, תקשיבו טוב, זה הלשון שלו. כאשר גילה הרב, כוונה הארי, פרק זה, מת בנו משה. ורוצה לומר, זה הלשון של רב תאיה, שכל אדם צריך להיזהר שלא יאריך בפרק הזה. וטוב שילמד אותו דווקא בשבת. למה בשבת? כי הכל הקליפה נחלשת. אני לא אומר שאין קליפות בשבת, בטח שיש. אם לא היה קליפות בשבת, אז לא צריך להגיד עטיפה או כתיפה בשבת. זה בוודאי שיש. יותר מזה, איפה הראיה שיש קליפות בשבת? למה עושים תפילת הלחש? אין לחש, אפילו במנחה שעולים מדריך.
מה, שמה יש, בעריך יש קליפות? בערכים יש קליפות בכל מקום. ולכן בערכים גם שם עושים לחש מפחד הקליפות, ואז עושים חזרה כדי להכניע אותם. אז גם כאן, אתה רואה מכאן שגם בשבת אומרים את הלחש הזה, בכל מקרה להתעסק, יש אסי, היה פעם, אני חושב אפשר להגיד את השם של המלאך הבלה הזה, כי היה פעם הסימונים. אתם זוכרים הסימונים? שהיה פעם, אז יש הסימונים, אבל ביחיד יש מלאך משחית כזה, שכותב הזוהר שהוא מסתובב ביום שבת, וגם מגרת בת מחלט, וכל החברים שלה, והג'מה, מרסקו, ומזה, מנתחלת, כולם, שכונזה, כולם מגיעים, חפש מסתובבות ברחובות, לחפש קורבנות. נו, וטוב שילמד אותו בשבת, ביום טוב, בראש חודש, בלילות החול, רק אחרי חצות לילה, עד כאן כותב הבית לחם יהודה. שער הכוונות בדף פי וב כותב, ביום שמורי ביאר לנו את המאמר הזה, היינו יושבים תחת האילנות, ועבר עורב אחד וצעה קרה קרה, ומיד רבנו הארי עמד ואמר ברוך דיין האמת, ונבעלנו כל התלמידים ופחדנו לשאול אותו מה קרה, אבל לא יכולתי להתאפק ושאלתי את פיו מה פשר דבר, ואמר לי כי גילה העורב שלפי שגילה את הסוד הזה לבני אדם בפרסיה, נענש בעת ההיא בבדין של מעלה וגזרו על בנו הקטן משה שימות. ותכף הלך לביתו והיה בנו מטייל בחצר ובאותו הלילה חלה ומת אחרי שלושה ימים רחמנה ניצלן. נמצא, למה הבן של רבנו הארי מת? לא מדובר על השבועות, לא מדובר על הכרחות. רק למד עוד אותם וגילה ערוותם של הקליפות, על זה לבד נענש הבן שלו שמת. כל שכן מי שמשתמש בהשבעות, מי שמשתמש בהכרחות לסטרה אחרה. דרך אגב, זה גם הסיבה למה רבנו הארי נפטר. למה הוא נפטר? עמק המלך שער ט"ז פרק ל"ד, פעם אחת נזדמן ששאל מערכו על התוספתא, אמר לו חייך חיים, אל תשאל אותי על זה, יזיק לך ולכל העולם. ורבנו הארי הפציר בו, ואז רבנו הארי דפק על ראשו אחרי ש... אסור לי למנוע ממך כל מה שתשאל אותי, ונגזר עליו בשמיים למות באותה שעה. אז זה רבנו הארי. גם רבנו הארי, גם הבן של רבנו הארי, שתיהן מתו מהעולם, הסתלקו. למה? כי גילה סודות. על מה הוא דיבר? על הקטנות, על הקליפות, על הסטרה אחרה, על הכנסת. על כל הבעיות שיש לך שם למטה, בשמרים של הקליפה. אז תבינו מה שלפניכם. אני רק רוצה לסיים את הלשון הזאת, אני מקווה שאני אספיק כי זה חשוב מאוד. הטעם שנענש מורי בביאור המאמר הזה, כי נודע שאין החיצונים נאחזים אלא במוחין דקטנות, כי הם דינים תקיפים. מי שלומד על המוחין דקטנות זה שער כף ב', אז צריך מאוד להיזהר בשער הזה. ואני דווקא חושב שזה אחד השערים הכי מדהימים בעץ חיים. ועוד יותר מזה, למדתי בעיון את שער ממחת, מדהים השער הזה, אבל צריך להיזהר, ללמוד אותו אחרי חצות, ללמוד אותו בקדושה, בתארה, להיזהר שאין לך עבירות חמורות מדי, שהקליפות יתאחזו בך, כי זה חמור ביותר. בהיות האדם מתעסק בסודות התורה, כותב מערכו, אם יהיה בעניין זה הגדלות העליון או שער דרושי חוכמת האמת, אין לו סכנה. אבל כשהוא מתעסק בהם, בחיצונים, מתעוררים כנגדו, מזכירים אבונותיו, מקטרגים עליו בשמיים, וזה סוד משה רבנו, רבן של כל הנביאים, בינוס משה מפניו, מפני הנחש, הוא לא רצה ללמוד את הקליפה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, בוא אל פרעה, תיכנס לתוך היכלות הסטרה אחרא, תראה מי זה סמך מהם, תראה, אני רוצה להשליט אותך עליהם, ומשה לא רצה. וינוס משה מפניו, זה היה במעמד הסנה. ומי לנו יותר גדול? האחרון הכביד, רבנו יוסף חיים עליו השלום מבגדד. סוד ישרים, רב פעלים, חלק, סימן, היי, היזהר לא ללמוד הרבה את סוד השבירה, הקטנות, הקליפות, ואם יבוא לו באיזה עניין, לא יוציא הדברים מפיו. אלא בהבטת העין, ושמעתי שככה נזהרים כמה מקובלים וחסידים. עד כאן לשון הרב יוסף חיים. אז עכשיו, אגע בעצמך. אם הם דיברו רק על לימוד תיאורטי, ולא השבעות, והרב כדורי אפילו לא רצה לעשות השבעות למלאכים, אז כל שכן מי שרוצה להשביע סטרה אחרה, רוצה להשביע את הקליפות, מה? ספר חסידים סימן רשעי כותב, מי שעוסק עם השבעות למלאכים או לשדים, סופו רע ויראה את התוצאות בגופו או בבניו. ככה הוא כותב. ובסימן תף סמכתת הוא כותב, אין המזיקים מתגרים, אלא מי שמתגרה בהם. הם לא מחפשים אותך. הם יושבים להם בזולה בגיהנם, יש להם שם קטורת, מה שנקרא נרגילה, יושבים. פתאום מישהו עכשיו אומר, עטיפה או כתיפה, פתאום הם שומעים את זה, יש אורות בגיהנם, אורות בגיהנם, הם שומעים את זה, מה? מי עשה ככה?
ישר יוצאים למעלה. וואי, בואו כולם, וכל החבורה יוצאים. אני רואה, אתם אוהבים את האפקטים. יוצאים להסתכל על הבחור. מה? בואו תפתחו את התיקים שלו. דופקים אצל מיכאל, פתח לנו את התיקים, יש לנו רשות. פותחים את התיקים, פה הוא מדבר בקדיש, תראה, פה הוא מסתכל על בחורות, פה הוא מסתכל על בחורים, פה הוא עושה ככה, פה הוא עושה ככה, תראה מה הוא עושה, אוי ואבוי, ואז מקטרגים עליו בשמיים. מי יכניס את עצמו לסכנה כזאת, להכריח את הקליפה, לבוא, הקליפה להכריח אותה ולעשות, לעשות השבעות למלאכים או הכרחות, אתה מכריח אותם לעשות מה שאתה רוצה? חמור. חמור. כן, שלומי, מה העניין? דו, דו, דו. גם על בחורים וגם עטיפה או כתיפה. יפה, יופי. הרבה שאלות באות מתל אביב, הרבה שאלות. רבותיי, ספר חסידים הוא רק מדבר שמשביע כוחות קדושים. מה נדבר אנחנו כשהוא מדבר עם כוחות של הקליפה, ולא פחות ולא יותר עם לילי בעצמה, שהיא המלכה האם, המרשעת. מה תעשה איתה? אתה מתעסק איתה? אז זה חמור. מה שמצאנו, השבעות שמשביעים דיבוקים, זה לא קשה. כי הוא לא משביע כוחות הקליפה ולא כוחות הקדושה. את מי הוא משביע? את הדיבוק, נשמה של איזה קליפה שנמצאת בפנים, אז הוא משביע. וחוץ מזה, שאלה שהתעסקו בהשבעות לדיבוקים, הם היו אנשים נקיים שסטרה אחרה לא מתעסקת איתם בכלל. הרב המועל המקובל יצחק לוי חוסני אמר לי שהסבא שלו רבי יעקב דווק היה יד ימינו של רבי שאול דווק. והוא אמר, רבי שאול דווק, שהרב יהודה פתאיה לא פחד מהמקטרגים, כי הנשמה שלו הייתה מהחלק הקדושה שהכי קרוב לקליפה. ולכן הוא יכל להתעסק איתם מה שאף אחד מחכמי דורו לא יכל. כולם פחדו להתעסק עם הקליפות, והרב פתאיה היה מתעסק איתם, משביע אותם, לא מזיז לו מהם. למה? כי הוא מהחלק הכי קרוב לקדושה. ככה הוא אומר. מעניין מאוד, אחר כך ראיתי לזה בית אב בזוהר ויחיר יש מם ג' על דן, אבל אין בעל. אבל מה יצא? מה יצא? יצא שלפי הזוהר כדאי לומר את זה. לפי רבנו הארי, בכל המקורות שהזכרתי, כדאי לומר את זה. ואם היה המקום לחוש, רבנו הארי היה צריך להגיד ואל תעשה, זה נאמר לדורות הראשונים, הוא לא אמר את זה. רק בא הרב חידה וכתב בשם הרמז, ואחר כך החמדת ימים, לא לומר, כי אתה לא רוצה להתעסק בכוחות הקליפה. הערכתי קצת בלינק, קצת הערכתי, בסוגיה הזאת של להתעסק עם הקליפות, בכוונה כדי שתבינו כמה זה חמור. למה? כי ההבטחה היא כל כך קורצת. רובם יצאו בנים. מה מי לא מחפש גולה מרבנו הארי שיצא לו בנים? זו הבטחה כל כך פיקנטית. רובם יצאו בנים בלי מחשבות זרות, בלי מזיקים, לא יש שליטה של הקליפה לילד. זה בשר. אבל הבאתי לכם כל כך הרבה מקורות להיזהר להתעסק עם הקליפות, כל שכן להכריח אותם, כל שכן לילי בעצמה, אז בהחלט צריך עיון. אם לעשות או לא לעשות. מצד שני, אחד אתה רואה ככה, ומצד שני אתה רואה ככה, הרמז ודאימה, ורבנו רשבי ורבנו הארי, ויש דאימה, יש עוד כאלה שהלכו עם רבנו הארי בזה, ואמרו כן להגיד, אז יש, והרבה ורובם אמרו להגיד את זה. רובם הגדול והמכריע. מי? המקובל רבי מאיר פפירוש, בספרו אור צדיקים סימן כ"ז סעיף י"ז, משנות חסידים, סדר השכיבה פרק י"א, הסידור רבי שבתאי זה סידור של רבנו הארי של האשכנזים, סדר השכיבה דף מ"ג, כל יעקב קפל זה גם רבנו הארי סידור שלו מרבנו האשכנזים, מצוות פרו ורבו עמוד קופיות ג' עמק המלך שער תיקוני התשובה פרק י' א' השלה בשער האותיות הקהילות יעקב זוהר חי על פרשת קדושים כולם כתבו להגיד את זה אז עכשיו שגעת אותי את הזוהר כמו פשט ולעומת זאת מצינו שלושה שאמרו לא להגיד כיוון שאתה מתגרה בקליפות והערכתי לכם כמה צריך להיזהר להתגרות בקליפות, אז מה נעשה? מה נעשה? מה נעשה? אז אמרתי, אולי הדרך הכי טובה היא פשוט להגיד את זה בנוסח של תפילה, ולא בו נוסח של השבעה או הכרחה. יהיה משהו כזה. יהי רצון מלפניך, השם אלוקיי ואלוקי אבותיי, ריבון העולמים, עבדיך הקדושים, הנהיגו לומר נוסח זה של הייחוד. ואז אגיד את הנוסח, עטיפה או כתיבה וכו'. אם נכון לאומרו, הרי אמרתי אותו על דעתם הרמה ותעלה עליי כאילו כמעט בכל הרבה לא רואה את זה. ואם
אם נכון להימנע מלאומרו, אז רק קראתי מה הם היו אומרים. לילי. על הים. אמרת את זה בארמית. את הארמית אמרתי רק כזה, לא תעשית את הנוסח שלך. מהשמיים הסדרו את זה, מה תעשה? אין, אז תגיד את כל הנוסח הזה בארמית. ריבון אלמה, נכתוב בארמית ובשבילך גם בערבית. ריבון אלמה, עבדך, קדישה, וכל הסיפור בקיצור, יגיד את זה בארמית. צריך סימוכין. אי אפשר לכתוב חידוש כזה בלי סימוכין. ומצאתי סימוכין. לבוש תף קוף פי דלת, ימים נוראים, כותב שהיו חזנים שמשביעים מלאכים שעזרו להם להתחזן. ושם הוא קי על החזנים שעומדים להתפלל בימים נוראים שמשביעים מלאכים שעזרו להם להתחזן, ואומר, אני פלוני בן פלוני, משביע אני עליכם. הוא מביא שם את השמות של המלאכים, אני לא אקרא אותם, שתסייעו לי שאתפלל היום בכל רם. ויש מוסיפים עוד השבועות הרבה למנוע אותם להצריד אותי או לקלקל אותי, את הלשון שלי, את הגרון. חותם הלבוש, אמנם אם ירצה לומר אותו בלשון תחנונים כגון יהי רצון מלפניך, כלומר בלא הזכרת שום שמות מן המלאכים, אלא דרך תפילה בלבד, הרשות בידו. אבל סתם להשביע המלאכים, אנחנו לא כאלה שרוצים להתגרות במלאכים, הוא מדבר על המלאכים הקדושים, כל שכן בדידן הקליפה, אבל אתה רואה מכאן שהוא מצא דרך לפתור את זה, לבקש דרך תפילה. לא מבקשים מהם, מבקשים מקודש הבריך הוא שיצווה עליהם, כמו בקברות צדיקים שלמדנו, שלא שם מגמתו אל המתים, כמו שאומר בן ישחי ניצבים ג' שנה ראשונה. אותו דבר גם כאן, אז אתם רואים שהתקנה שלי היא תקנה טובה, להגיד את זה דרך תפילה, ולא דרך הכרח והשבעה, וממילא יצא ראש. גם הרב חידה אולי היה מסכים לתקנה הזאת, וגם הרמז. רבותיי, עד כאן דיברנו בתקנה של קודם המצווה. מה זוהר, מה, איך פתחתי את השיעור? שיש תקנה קודם המצווה ואחרי המצווה. קודם המצווה התקנה הייתה הלחש הזה, והמסקנה הייתה לומר את זה בדרך תפילה. ואז הוא לא נכנס לחששות, הוא לא השביע אותה, נגמר. מה אמרנו התקנה שאחרי המצווה? מים אחרונים. מבאר הזוהר, ולבטר תסיים עובדה, אחרי שסיים את העניינים, לשדימה יצלילן סוחרנה לערסה. לזרוק מים צלולים סביב המיטה. לא הבנתי למה צלולים. מים. בשביל מה צריך שיהיו צלולים? למה צריך שיהיו מים צלולים? מה העניין? מה, סמך ממקפיד דווקא על צלולים? מה, הוא שותה מפילטר? מה הרעיון? אז אני אמרתי, אולי סמך ממ אוהב את השופרה דשופרה, הוא המלך. הוא מלך של הסטנים, הוא מלך של הקרקעות הקליפה. איך אומר הזוהר, תצווה קוף בידה לדמות בית? אוי ואבוי, משלחו לו, איזה המשתלח. עז, בעלו אותה. סמך מם הוא מלך, הוא רוצה סעיר המשתלח שהיא בתולה, הוא לוקח רק יד ראשונה. רק יד ראשונה סמך מם. למלך מביאים שופרה דשופרה. אז גם מים, יש מים אחורים, כדי לכבד אותו, מביאים לו מים צלולים. וזה הטעם למה צריך לקחת מים צלולים. היום כל המים שיש לנו בברזים, הם נקראים מים צלולים לעניין זה. לוקח ושמים את זה סביב למיטה, כמו מים אחרונים, ואז הקליפה עוזבת אותך. כמו שכותב זוהר פנחס רש ממחת, כלבאי הוא רעב. עכשיו, כלבאי יכול להיות סמך מם, יכול להיות איזה מישהו שמציק לך. מישהו מציק לך, גם כן הוא כלב. מציק לך, רוצה לנשוך אותך. כלב היו רעב, מנדבי דלא ינשיך לה, מי שרוצה שלא ינשוך אותו הכלב, יאיב לבשרה, ובדי תעדר למלמה ולסנגורה, תן לו, חזק וברוך, חזק וברוך, מעביר לו, אבל מה אתה יכול להכניס פה מעביר לו? תביא לו צלצלה של צ'וקולט, ולמטה תכניס את המעטפה ככה, צלצלה עם המעטפה, היא רק חרוץ, הנה רבנו בשבילך, הנה, אני יודע מה, כבוד השר, בשבילך. לא, בשביל מה זה? אנחנו לא מקבלים מתנות, אסור לנו. אסור לנו לקבל מתנות. לא, זה לא מתנות, אתה יודע, בשביל המשפחה, תקנה להם משהו. לא, זה, אין שלהם שם, שתדעו לכם, ככה זה עובד. יד רוחצת יד, שמור לי ושמור לך, אתה מצביע על ההסכם שלי, אני מצביע על ההצבעת חוק שלך. ככה את הכל הם עושים, ככה הכל, בשביל לסדר אותם, צאצאים וצאצאי צאצאים. נו, ככה זה בדיוק עם בני אדם. מישהו מפריע לך? כלבה, אי, הוא רעב,
ממדבי דלה ינשיכלה, יאיב לביסרה, ואף אחלה סנגורה, יש סנגור שלך. אז רבותיי, מים אחרונים מסביב למיטה, תן לו קצת מים אחרונים, יעזוב אותך, לילי נרגעת, מתעסקת בטיפות האלה ועוזבת את הטיפות האלה. זה כל הרעיון. תן לה משהו אחר להתעסק, אתה חייב לתת לה תחליף. תן לה טיפות כאלה, עוזבת את הטיפות שעל המיטה. פלא יועץ ערך זיווג מביא את ההנהגה הזאת למעשה, אבל הוא לא כותב מה הטעם. והטעם הוא מה שהסברתי, שמביאים לה טיפות כאלה והיא עוזבת את הטיפות האלה. עכשיו, הרבה מהמקובלים הביאו את ההנהגה הזאת הלכה למעשה. הלכה למעשה. סידור הארי של רבי שבתאי, דף מבית, אור צדיקים, סימן כף זין, שולחן הטהור לקמרנה, לאדמור מקמרנה. סימן רשמם, בזר זהב, סעיף קטן, זין, קורמרנה, כן. הוא הביא את זה גם כן, הרבה הביאו. פלא פלאות מה שמצאתי לרב חידה, וזה הכי מפתיע אותי מכל הסוגיה. מורה באצבע סימן ב', אני קורא. אחר התשמיש ייטול ידיו וישפוך מים צלולים סביב מיטתו. וואט, וואט. אני קורא עוד פעם. אחר התשמיש ייטול ידיו וישפוך מים צלולים סביב מיטתו. וואט? מה ישפוך מים אחרונים סביב מיטתו? בשביל מה המים האחרונים האלה? בשביל לילי. ומה הוא אמר לפני זה? לא לדבר איתה. אז מה אתה תחליט? להתעסק עם הקליפה או לא להתעסק עם הקליפה? קושייה. אז רגע, מה אתם חושבים שאין לי סברות? עד כדי כך העמידו אותי פה לספר סיפורים? גם אני מכיר, זה לא אותו דבר. חכו, תראו שזה כן אותו דבר. תראו. יפה ללב פלאצ'י, אבן העזר, סימן קפה יוט איי, כותב שלפי מה שכתב הרמז עטיפה או כתיפה, לא להגיד, גם התזת המים אין לעשות. ששני העניינים אחוזים זה בזה, ככה הוא כותב. אז לכאורה קשה עדיין על הרב חידה. אז בתחילה רציתי לומר, אולי לא הוא כתב את זה. אולי לא הרב חידה כתב את זה. מה? אולי לא הרב חידה כתב את זה. מה הוא לא כתב את זה? זה ניצוצי אורות, זה הגאות שלו. אז זהו שלו. ניצוצי אורות כתבו אותם כמה אנשים, לא הרב חידה לבד. יש בדפוס דיבורנו שנת תקנון א', שם נתפסו על הגיליון הגאות הגרי בנעים וחיים אברהם ישראל זאבי, והמדפיסים הכניסו גם את ההגאות של הרב חידה, והרבבו כל ההגאות שאתם רואים ניצוצות הזוהר על הגיליון בצד של הזוהר, לא הכל של הרב חידה, רק מה שחתום שם מאין. מאין ראשי תיבות מהצעיר יוסף אזולאי נרו. כל ההגאות ניצוצות הזוהר שלא חתום מאין, זה לא הרב חידה אמר את זה, זה או הרב בנעים או הרב ישראל זאבי. אז מהר חזרתי לפתוח את הזוהר שם ולראות אם על ההגאה הזאת חתום מאין, וחתום מאין. אז לא הרווחנו הרבה. אז חוזרת השאלה, כמה קושייתי וגם ניצבה, איך הרב חידה אומר לא לעשות את זה. מה? אז אולי הוא חזר בו אחרי שהוא ראה את החידה, אחרי שהוא ראה את הרמז, או שהוא ראה את הרמז ואז הוא חזר בו בברכי יוסף, במחזיק ברכה. לא יודע מה הוא כתב קודם. אני לא יודע מה הוא כתב קודם. או שנאמר מה שאתם רציתם לומר, התגרות בפה אסור. מה, אתה מתגרה בפה, מכריח, משביע, מה אתה מתעסק איתה בכלל? אבל משהו בעקיפין, אני שם... לילי, אני שם קצת מים, את רוצה, תתעסקי, לא רוצה, סתם שפחתי מים כי היה פה קצת דסט, היינו צריכים להוריד את האבק, לא יודע מה. אין הכרח שהפעולה הזאת נעשתה בשבילה. אבל כשאתה אומר לה, בוא נעטיפה וכתיבה, טובי, לכי בבקשה למועדון שלך, תחזרי למועדון החברים, אז אתה מתעסק איתה. אולי צריך לומר שמהלך השרף חידה הסתייג, אבל מעשיית הפעולה הרב לא הסתייג. זה נראה לכם, נשמע לכם טוב? מים אחרונים סכנת חז"ל, זה משהו אחר. וברגע שחז"ל תיקנו... לא, אבל ברגע שחז"ל תיקנו, כבר אנחנו לא יכולים לעשות כלום. הם תיקנו, אנחנו שמורים. פה זה חסידות, מי אמר שאני חייב לעשות את זה? כאן זה מצווה שחז"ל תיקנו עליי. וכיוון שחז"ל תיקנו את המים האחרונים, אז שומר מצווה לא ידע דברה. פה זה חסידות. וחוץ מזה שלילי פי אלף יותר חזקה מסמי, אל תתעסק איתה. החילוק הזה בדעת החידה בין אמירה למעשה הוא חילוק טוב, ואני אביא לכם גם ראיה, ותזכרו אותה כי היא חשובה ביותר לכל התורה.
מחזיק ברכה אור החיים סימן רשע עין דלת. מי שאין לו יד בקבלה, אסור לו להזכיר סודות, ולא להתפלל בסידור הארי, ולא להזכיר בפה שלו שום דבר מענייני קבלה. אבל ליישר מעשיו באופן שנוהגים מרד דרזין וליבו לשמיים, מילתא מעליית האי. זאת אומרת, להניח שתי תפילין של ראש, אפילו אם אתה לא מקובל מותר. אבל להחזיק סידור הארי, זה אסור לך. כל מה שקשור לאמירות, לדברים, לדיבורים, רק מי שלמד יעשה. אבל מי שקשור להנהגות במעשה, כל מי שהוא אפילו לא מקובל, יקבל על זה ברכה. כך כותב מרן החידה. אתה רואה מכאן יסוד למה שדיברנו. שבדיבורים, רק שמה זה בקדושה, פה אני מדבר על הקליפה. בדיבורים אל תתעסק איתם, אבל במעשה, סתם לשפוך מים, אולי אפשר. אז אתה רואה שהוא חילק בין דיבור לבין מעשה, שקטה הארץ, טוב מאוד, אין תימה על הרב חידה. לא כל כך. ואני אגיד לכם למה. יש הוצאות של מורה באצבע, בסוף הספר הודפס במורה באצבע לחש שסידר מרחו נגד עין הרע. וככה הולך הלחש. שוב. משביע אני עליכם, כל הסטרה אחרה, כל קליפי מרמבשים, כל מיני עין הרע, שתצאו מהבית הזה, מהשקולים, הילדים שלי, תצאו משביע. השבעות! פה מה תענה? לא בדיבור? איך לא בדיבור? הוא מעתיק את המרחו הרב חידה, והוא אומר זה מה שיגיד. אז מה הוא יגיד? זה לדעת המרחו הוא כתב את זה. מה תענה על זה, אה? איוק, מה תענה על זה? חושב, טוב שתחשוב. לא, מה תענה על זה, יהוד? שאלה. עכשיו, אתה לא יכול להגיד הרב חידה מחלק לך בין מעשה לבין דיבור, כי פה בדיבור הוא אומר, ופה מדובר על השבעה. אז מה תענה? מה, איך נחלק את זה? הבנתם את הקושיה? אתם איתי? מביאים את הקושיה? הספר פתח דביר השמטות רש צדיק ת'. כותב שם שיש לחלק בין השבעת מלאכים ושרים, זה אסור, לבין השוואה כללית של כוחות הקליפה שזה מותר. באופן כללי, אם אתה מדבר עם הקליפה, באופן כללי, אני משביע את כל הקליפה שתתרחק ממני, הוא אומר זה בסדר. אבל לנקוט שמות זה אסור. שמות של מלאכים, שמות של משחיתים, שמות אל תזכיר בשיעור. תרמוז, תלך בין הטיפות, כולם יבינו, יבינו, לא יבינו, לא יבינו, אבל אל תזכיר שמות אף פעם. אבל באופן כללי מותר לעשות, ככה מחדש הפתח דביר. אז עדיין קשה, אני אגיד לכם למה. כי החילוק הזה, עטיפה וכתיפה, זה בלשון השבעה? קראתי לכם אותו בתחילת השיעור, יש כאן השבעה? לא. אמר אני משביע אותך לילי, אפילו לא הזכירו את השם שלה. רק אמרו, עטיפה וכתיפה הזדמנת, מי שמזדמנת בתוך הסדין, אפילו לא הזכירו את השם שלה. אז אולי לפי הפתח דביר, כשלא מזכירים את השם זה בסדר. וגם ההשבעה של העין הרע שמביא הרב חידה בשם הערכו, כתוב משביע עליכם כוחות הקליפה, הוא לא אמר שמות של אף אחד. אז אולי באופן כזה יהיה מותר. אבל מה ראה המרן החידה לדחות את הלחש של עטיפה וכתיפה, ששם בכלל לא מוזכר השבעות ולא מוזכר שמות. ולקרב את הלחש נגד עין הרע שמביא המערכו. מה קורה עם הרב חידה? איפה היציבות? איפה המגמתיות? אתה חייב להיות מגמתי. אתה לא יכול להגיד לי, תשמע, עטיפה או כתיפה אל תגיד, אבל את הלחש נגד עין הרע כן תגיד. What's between? מה ההבדל? ופה כתוב משביע. פה אפילו לא השבעת, לא הזכרת שם, לא הזכרת אפילו סיטרה אחרה. למה זה אתה לוקח ואת זה אתה דוחה? זה קושיה, וכאן אתם לא יכולים לדחות לי, תשמע, זה דיבור, זה מעשה. שתיהם דיבור! נו, מה תעשה עם זה? אז השדה חמד, מערכת כללים, למד קוף יוד זין, כותב ככה, פוק חזים היה מדבר שנתפשט ללחוש לעין הרע וכיוצא. ואף מצינו לקדמונים שהזירו לא להשתמש בלחשים הנזכרים בתלמוד, היינו מטעם שלא כל אחד יכול לעמוד על עיקרן של הלחשים. אבל אם לא יועילו... אם לא יועילו, יבואו להלעיג על דברי חכמים. אבל שאר הלחשים שלא נזכרו בגמרא, מותר. גם אליבא דה ים של שלמה.
אם זה ככה, אז מותר להזכיר את הלחש הזה גם אליבא דהיום של שלמה שאוסר. לא מצאתי פתרון לרב חידה, אם יש לכם תירוצים אני אשמח לשמוע, יש עוד זמן עד שחלק ח' מרכבות ארגמן יצא, ואז אני אוכל להכניס תירוצים, לא יודע להחלק מה הרב חידה ראה לקרב את הנוסח של המרחות ההשוואה ולהרחיק את הנוסח... אולי זאת היא לילי ואלה והיא יותר חזקה מהם, לא יודע, לא יודע, לא יודע, לא נשמע לי, לא יודע. לא יודע, לא יודע, לא נשמע לי, זה חייב להיות גלט, אי אפשר לדחוק, עדיף להישאר בצריך עיון מאשר לדחוק, לא יודע. אולי צריך לומר שלא בכל ההוצאות של מחזיק ברכה מופיע הנוסח הזה של הרב חידה, אולי מישהו אחר הוסיף את זה בשם הרב חידה. זאת אומרת, יש את הספר, ובסוף הספר יש את הנוסח. אולי סתם הוסיפו את הנוסח הזה, ולא הרב חידה חתום על הנוסח הזה. וממילא הוא כן הולך לשיטתו, שלא ישביעו ולא יתעסקו עם, עם המלאכים ועם עם המקטרגים, לא יודע. קושיה עצומה. מה אתה אומר? חשבת עליה גם כן. טוב, יפה. חזרה לדידן. לדידי, אם זה היה תלוי בי, היה נראה לי שמה שאני מצאתי הוא נכון ומדויק. רבנו שמעון בר יוחאי כותב את זה בזוהר. גם לעשות הלחש, גם לשים את המים. רבנו ארי כותב לעשות את הלחש הזה בשלושה מקומות. והוא לא הסתייג. ואל תבוא תגיד לי זה לדור דעה, הוא דיבר לכבטא, הוא דיבר לאנשים גדולים, הוא דיבר לאנשים כמותו. כי רבנו ארי כשהוא רוצה לומר לא להשתמש בקבלה מעשית, הוא אומר לא להשתמש בקבלה מעשית. פה זה לא קבלה מעשית. פה זה בסך הכל נוסח של תפילה. מה הבעיה לומר את זה? נכון, הרב חידה הסתייג הרמז והחמדת ימים, אבל רובה דרובה דרובה של כל המקובלים הביאו את ההנהגה הזאת להלכה למעשה, ואף אחד לא פחד ממנה, אף אחד אפילו לא השתמש שזה קבלה מעשית, ברור שאין כאן קבלה מעשית, יש פה רק תפילה, ואתה לא משביע, ואתה לא מכריח, ולא הזכרת את השם של הקליפה. אז מה יש לחוש? כל שכן אם זה ביום שבת, וכל שכן אם אתה תאמר את זה בנוסח תפילה, כמו שאני אמרתי, ריבון העלמה, ודיך אמרו להגיד את הנוסח הזה לפני האיחוד, ואז אגיד את הנוסח, אם צריך לומר, הרי אמרתי על דעתם ותעלה עליי, כאילו כיוונתי, אם לא צריך לומר, אז ממילא, לא אני אמרתי, אלא רק קראתי מה הם אמרו, וזה נגמר, ובזה גם הוא יזכה לרוב בנים סחרים, יזכה שלילי לא תיקח את הטיפות לבטלה, יזכה שלא יהיה ללילי אחיזה בילד, נראה לי גלט, לא נראה לי שצריך להרחיק כל כך במה נעשה עם הרב חידה, לא תמיד הולכים כמו הרב חידה. מה נעשה עם הרמז? מהו הרמז? עם כל הכבוד, אנחנו עטרה לראשו, לעומת כל הגדולים האלה שכן הבינו שזה הלכה למעשה בדעת רבנו ארי. ואני חושב, וזו סברה חזקה שרק עכשיו עולה לי בראש ואני אוסיף אותה בלי נדר גם בספר, שאם הרמז היית מראה לו שרבנו הארי כן כתב את זה, הוא היה חוזר בו. כי הרמז אמר לא נזכר בספר הכוונות, וזה כן נזכר בפרי עץ חיים, ובליקוטי תורה, ובשאר המצוות. וממילא, אם הרמז חוזר בו, הרי גם החידה יחזור בו, כי החידה שמח על הרמז. ואם החידה חזר בו, נשאר החמדת ימים, ואנחנו לא סופרים את זה. אז ממילא, איזה יופי יצא לומר את הנוסח הזה בשופי, ולזכות לבנים צדיקים, ובסחרים, ובלי בעיות. מה נעשה עם המים האחרונים? נעשה או לא נעשה? זה גם הרב חידה אומר לעשות. תכין לך כלי של מים, חביבי. עטיפה וכתפה, עטיפה וכתפה, עטיפה וכתפה. נו. אבל אני שואל שאלה, אני שואל שאלה פשוטה בתכלית. כל הנוסח הזה שצריך להגיד, והמים האחרונים חובה האלה, זה כשהיא צריכה להידבר? כן או לא? כן, זה כל העניין מה שדיברנו. יופי. כשהיא לא צריכה להתאבר, כגון זקנה מסולקת דמים או משמשת במוח או הכרה וכו', צריך לעשות את ההנהגות האלה? לא, לא קשור בכלל. לא קשור. למה לא קשור? כי כל הטעם זה שיצא בן זכר, כדי שלא יהיה לה אחיזה בבלד וכו'. אבל אם אחד הטעמים שכתב הזוהר זה כדי שהיא לא תתעבר בטיפות שנמצאות על הסדין ותוליד מזיקים ומשחיתים, אז המים האחרונים שייך גם אחרי כל ביה, ולא רק ביה שהיא קשורה להתעברות. ולמה אף אחד מהמקובלים לא כתב דבר כזה? רק חיכו לי שאני אבוא בסוף הדורות? לא יודע.
אולי כן. אז אם לא יועיל, לא יזיק. איך אמר למד יוד למד יוד תף? ראשי תיבות לא יועיל, לא יזיק. תנסה. תנסה. הנה נכנס לנו יפה גם לדרשה. תנסה. מה לא יועיל לך? תכין כלי מים. לא יועיל, לא יזיק, תנסה. לא יועיל, לא יזיק, תנסה. לא יועיל, לא יזיק, תנסה. ונגמר. וככה אתה גמרת את העניין, ונראה לי פשוט וברור, תימה למה אף אחד מהמקובלים לא כתב את הסברה הזאת, שזה דבר כל כך פשוט ומתקבל ומתיישב על הדעת, או שהם, היה להם פשוט שאתה תבין לבד מה צריך לטחון לך. אז תביא לטיפות של מים תמיד, אחרי כל ביה. ככה נראה לחדש, אבל זה חידוש הלכה, וצריך לעיין למה לא מצינו כזאת לרבותינו. אז רבותיי, עד כאן ההלכה יצאה ברורה, נקייה, צחה וזקה, כן לומר, כמו שאמרתי, לעשות את המים האחרונים, על דעת רבותינו המקובלים, בלי להגיד לשם ייחוד לפניהם, ותזכו לבנים סחרים, קדושים וטהורים, והשם יזכה אותנו על דבר כבוד שמו. חזק וברוך.